שלום, אני עדי, ואנחנו באולם התצוגה של LG. זהו מקרר בעל מקפיא עליון. למקרר הטכנולוגית ליבה נקראת Hygiene Fresh, זוהי מערכת פילטריזציה מורכבת מארבעה מסננים, אשר מנטרלים בקטריות, ריח וחיידקים. דבר זה מאפשר לנו לשמור על המזון לאורך זמן. למקרר מערכת מולטי איירפלו, מערכת אשר מסייעת לשמור על טמפרטורה אחידה בכל חלקי המקרר. בנוסף, מערכת הנקראת 3D Cooling, אשר מסייעת לשמירת טמפרטורה אחידה לא רק בפנים המקרר, אלא גם בדלת. למקרר תאורת לד פנימית, החסכונית באנרגיה. בחלק מהמקררים בעלי המקפיא עליון קיימת פונקציה לשמירת שבת. הודות לטכנולוגיית ה-Fast Freezing, חלל המקפיא יכול להגיע לכיפאון מלא תוך שעתיים בלבד.